מה אנחנו יורים? מה הנושא? סיגריות? עכשיו סיגריות. כן, עכשיו סיגריות, כן. יפה, הנה התחלנו. מה הסיפור? מאשרת? אני מאשרת. כמה מאשרת? סביום. רוצה, מה את רוצה שיהיה? שיהיה לי זמן לדברים אחרים, שאני לא אעסקה בסיגריות. למה? הסיגריות בזבז לך זמן? מלא זמן. כמה זמן? כל היום. כל הפסקה שאני לוקחת, אני חייבת סיגריה. אני לא יודעת לחיות בלי הסיגריות. אם אין לי סיגריות בתיק, זה אוי ואבוי. או אם שכחתי... גנוב לו את הסיגריות מהתיק, נראה מתאמר. אני פשוט חרדה שלא יהיו לי סיגריות. אני חרדה בלחיות חיים ללא סיגריות. אני מודעת לזה. נכון, סיגריות זה החמצן. כן. איך אפשר לחיות בלי חמצן? חמצן... טוב, טוב, מההתחלה. כרגע עובדתית את מעשנת סיגריות. תשימו לב בשלבים. בשלבים, שמישהו בא עם בעיה, מתוסבה, תגדיר. קודם כל תגדיר מה אתה רוצה, סיגריות, אוקיי. עכשיו תגדיר, שלב א', שלב א', תגדיר מה המצב הקיים. קודם כל עובדתית, מה המצב הקיים? אחר כך עובדתית, מה המצב הרצוי? עכשיו בוא נראה מה עושים. עכשיו, למה אתה לא פה? אתה יכול להיות פה? אז למה אתה לא פה? עד שבודקים, האם זה מחויב שתישאר פה, או שאפשרי שתעבור לשם. אסטרטגית להגדיר את המצב הקיים, להגדיר את המצב הרצוי, לבדוק למה אתה לא פה, ואז או שאתה עובר לפה, או שאתה נשאר פה ושותק. או שאתה משיך להתלהם וגם זה אופציה. אוקיי, אז המצב הקיים זה שאת מעשנת קופסה ביום. כן. בדיוק. פלוס מינוס, תלוי כמה נראה. אם אני... בימים טובים, בימים טובים. מעשנת יותר או פחות? יותר. מה זה אומר יותר? שתי איזה קופסה? לא. לא, זהו, שאף פעם לא בדקתי את זה. אז איך את יודעת שאת מעשנת קופסה? לפי הפקטים שאני קונה. לפי כמה שאת קונה. דרך בסטטיסטית, לה, בשבוע, איך את יודעת? פקט. כמה יש בפקט? 10 קופסאות. אז את לא מעשנת קופסה ביום. יותר. יותר. נו, אז למה את עושה על עצמך הנחות? קופסה פקט? זה משתנה. אני לא... מה זה משתנה? אבל את כל שבוע קונה פקט. כן. אז זה לא משתנה. אבל אני כל הזמן בראש חושבת שאני מעשנת קופסה. אז הנה, התברר שאת חושבת לא נכון. תראו, עכשיו תבינו, מה שאני עושה איתה זה חשוב. למה זה חשוב הדבר הזה? כי חשוב לדעת מה באמת הבעיה. אם הבעיה יותר גדולה, ואתה תחשוב שהיא יותר קטנה, אתה גם תסתבך. חשוב להבין בדיוק מה הבעיה. ואם היא לא יודעת אפילו כמה היא מאשרת, זה עוד יותר חמור. אז איך היא תפתור את הבעיה? קודם כל שתראה שאתה לא פנטזיונר. קודם כל תבין מה העובדות. מציאותית, את קונה פעם בשבוע קופסה. פקט. מסקנה, הסטטיסטית, מעשנת בממוצע קופסה וחצי ליום. קצת פחות מקופסה וחצי ליום. זה ברור לך? כן. כמה את מעשנת ליום? קופסה וחצי. יפה. או, קופסה וחצי. עכשיו, מה את רוצה שיהיה? שאני לא אנשת. בכלל? אם יוצאים, חבר'ה... את חייבת לדייק. יש, אני רוצה לשאול. צריך לדייק. מה את רוצה? אני רוצה לעשן. את יודעת למה את לא מצליחה להפסיק? כי את לא יודעת מה את רוצה בכלל. אני יודעת מה אני רוצה. מה את רוצה? אני רוצה חיים משוחררים נטולי סיגריות. בכלל? בלי סיגריות? כן. אמרת שאת רוצה עם החברים שאת יוצאת לעשן. במקרים מסוימים. תגידי לי מה את רוצה. מה את רוצה? אני רוצה להפסיק לעשן. בכלל? בכלל. אבל אמרת שאת רוצה עם החברים לעשן. תחליטי. לא, את חייבת להחליט. תחליטי, אני מדבר ברצינות, זה לא סתם. את חייבת לדעת מה את רוצה, תגידי מה את רוצה. אני רוצה להפסיק לעשן, לגמרי. ולפני שתי דקות אמרת משהו אחר, אני לא מבין. כן, אבל אני כן רוצה לפעמים, לא לפעמים, פעם באף פעם, להרשות לעצמי, לקחת סיגריה סתם לכיף, כמו שאילי עושה. אז למה לא לקחת כל הפסקה סתם לכיף סיגריה? למה פעם בכמה ימים? כל הפסקה. למה לך לחכות, למה לצאת למסעדה פעם בחודש? אפשר כל יום, פעמיים ביום. אני אגיד לך למה, כי אני מרגישה שזה לוקח ממני המון זמן מהחיים. אני לא מרוכזת בדברים... בואי נגדיר מה את רוצה. אני רוצה להפסיק לעשן. מה זה אומר להפסיק לעשן? מה זה אומר בפועל? זה להיפרד מהסיגריות. מה זה אומר להיפרד? אני מכניס אותך למציאות ממשית. זה לחיות? אני אעזור לך. היא רוצה להיפרד מהתלות בסיגריות. עכשיו אני אספר לך סיפור. אם אתה עוזר לה, זה סימן שאתה בחור נחמד. אבל מה הבעיה? הבעיה היא שאנחנו, איקה, אנחנו כבר יודעים את התשובות. גם אני יכול לתת את התשובות. אבל היא צריכה להגיד את זה, כי אם היא תגיד את זה, היא תעשה. אם אתה תגיד במקומה, היא תגיד גם שהוא יפסיק לעשן במקומי.
תבין? אם היא תגיד את זה, זה יחייב אותה. אני מקווה. לא, אתה מבין אותי? היא צריכה להגיד ולבצע. אתה תגיד, יפה. אז מה את רוצה? להשתחרר מהתלות. מדהים. מה זה אומר? להשתחרר מהתלות, עוד פעם, שימו לב, להשתחרר מהתלות זה מופשט. מה זה אומר בפועל? זה אומר, לקום בבוקר, ושלא יהיה לי את הצורך הזה, ולהדליק סיגריה, במשך... את רוצה שלא יהיה לך את הצורך? כן. אוקיי, אוקיי. אז השאלה פה זה לא על להשן. אתה יכול להביא לי דף עט. יש לי דתיק. יש לך בתיק? את האמת, גם לי יש בתיק. אבל שהוא יביא. זה יותר כזה מקצועי. לא, לא, את לא צריכה, תתעסקי בצורך שלך לעשן, תתמקדי שם. תתרכזי, תתרכזי. בלי תיק. לא, רציתי בשבילי, לא בשבילך. הנה, אז לא יש לי תן. לא צריך, לא צריך. עכשיו בואי נמשיך מעט, עכשיו בואי נתחיל מהתחלה. חיים הסבודה, אני אומר, סאטו. כאילו זה שיחות שסאטו. טוב, טוב, חברים, אתה גם צריך להפסיק לעשן, אל תשכח. הפסקת? אתה צריך להתחיל לעשן. תפסיק שוב. טוב, טוב, רגע, רגע, חברים, מההתחלה. עובדתית, כרגע את מעשנת בממוצע קופסה וחצי ליום. עכשיו, את רוצה מה? תגידי מה את רוצה שיהיה. זאת המציאות. שאני לא אתלויה בסיגרת והסיגרת לא ינהלו אותי. מה זה אומר? מנהלות אותי. מנהלות אותך? כן. מה, מה לדוגמה? קופסה מדברת עליה, אומרת לך, קומי, לכי. אם אני הולכת לאחותי, אם אני הולכת... רק תשימו לב שהיא כל הזמן מחליפה את זה. אני רוצה שתגידי, זה מה שאני רוצה, להיות סגורה, ברורה, ללכת לכבוש ולבצע. את כל פעם מגדירה את זה בצורה אחרת. תגדירי אחד... אני מוגבלת, אני מוגבלת, אני בחורה מוגבלת. עם הסיגרות אני מוגבלת. אני מוגבלת? במה את מוגבלת? הנה, את מדברת, הולכת, עושה, מה? אני מוגבלת, אני לא יכולה ללכת לכל מקום. את לא יכולה? לאיפה את לא יכולה ללכת לדוגמה? אני יכולה, אבל לא נעים לי שם, בגלל הסיגריות. אז את יכולה ללכת. אז את יכולה אבל ללכת. אני הולכת, אבל שם אני לא נהנית כמו שאני נמצאת אצלי בבית. נו. אצלי בבית הכי נוח לי, הכי כיף לי. אז מה, את רוצה לוותר על זה? למה לך לוותר על זה? מה, אתה רוצה לוותר על הנוחות שלך? אני עכשיו מייצג אצלך את כל הקולות שאומרים כן להשם. כן. ואם תצליחי ללחם בהם, אז תוכלי להפסיק להשם. למה לך לוותר על הסיגריות? כי אני הפסקתי פעם 3 שבועות והיה לי נהדר. נכון, אבל מה קרה אחרי 3 שבועות? מה זה הלך? היית חייבת לחזור, לא? נכון או לא נכון? נכון. הייתה אחת עשתה דיאטה 3 שבועות. התחילה לראות הוצאות, הרע לך, היה לה רע, חכלה עוד פעם. לא, ככה זה עובד בחיים. למה לך לוותר על הסיגריות? את יודעת למה את לא מפסיקה לעשן? כי את לא ברור לך למה את לא רוצה לעשן. החיים שלך כל כך קשים בלי סיגריות, כל כך קשים. הם קשים. עם סיגריות, עם סיגריות, הם כל כך קשים. כן. ובלי סיגריות הם גם יהיו קשים. מה, את לא זוכרת מה קרה אחרי 3 שבועות אחרי שהפסקת? נכון שהפסקת 3 שבועות? כן. נכון שהיה לך כיף? כן. מה קרה אחר כך? למה חזרת? כי הרגשת שאת חייבת סיגרות, למה? כי הסיגרה מה נתן לך תחושה של מה? של מלאות. יפה. אז אם תהיה בלי סיגרות, אני אשאיר רקנות. תשיבי, אם לא תפצחי את זה, תמשיכי לעשן. את חייבת למצוא את ההיפוך של המחשבה שרוצה את הסיגריות. אנחנו מוציאים החוצה את כל המחשבות שבעד, ואם אצליח לחסל אותם, תוכלי להפסיק לעשן. אם מבחינתך סיגרות זה מלאות, אז את חייבת להמשיך לעשן. אני לא רוצה שתרגישי ריקנות. היה בן אדם שהיה מעשן כל הזמן, והפסיק לעשן. אחרי שהפסיק לעשן, הוא הרגיש עושר כמה שבועות, ואחר כך הוא התאבד. אתה יודע את זה? למה? כי הוא הרגיש ריקנות. הוא הרגיש ריקנות. עכשיו, לא היה לו נעים לחזור לעשן, אז הוא כבר התאבד. כן, כן, תתפלי, תתפלי, תתפלי. אחרי זה הוא חזר לשם, אני פשוט להתאבד. אני מפחדת להתאבד מהסיגריות. אני יודע, כי את יכולה, כי את תאבדי את המלאות. זה לא באמת מלאות. אבל זה מרגיש כמו מלאות. זה מרגיש שיש מקום על מה להתעסק. נכון. זה פותר לדוגמה, את בעד השיעמור. לא, אני לא משורמת, אבל...
לא, את לא, את לא, את לא צריכה לחפש את עצמך. תמיד שאת לא יודעת מה לעשות, הנה, נפת נסיגה. לא צריך לחשוב הרבה. מה, לשבת להסתכל על הקיר, לשאול את עצמי מה אני מחפשת? לא, נסיגה, ללכת, אני... ואז אחרי את מתעייפת, את הולכת לעשות משהו. אחרי פתאום, את אומרת, יש לי הפסקה כמה דקות לחשוב מה אני רוצה לעשות. זה כל היום מנסיגה, כל היום. נו, נו, זה טוב. מה, את גם כל היום נושמת. למה להפסיק? תראי, לנשום, את רוצה להמשיך? כן. את יודעת שאת תלויה בלנשום? את יודעת שאת לא יכולה ללכת למקומות שאין חמצן? את יודעת את זה? את יודעת את זה? כן. את תלויה בחמצן. איך את מתמודדת עם זה? הולכת לעשן. לא, לא, שני עושים. פרקטית, את תלויה בחמצה, נכון? לא יכולה ללכת למקומות גבוהים, נגיד שאין חמצה, את לא יכולה להישאר מתחת למים, כי אין חמצן, את מוגבלת. איך את מתמודדת עם זה? איך את מצליחה לחיות עם זה שאת... איך את מצליחה לחיות עם זה שאת מחויבת לנשום חמצן? את כאילו חיה עם זה, נכון? כן, כן. זאת אומרת, את מצליחה לעשן סיגרות, מה הבעיה? כאילו, מה זה שונה? החמצה נותן לחיים, נכון? גם הסיגרות נותנות לך תחושה של מלאות, של לא, של כל מיני. לא, אני מכורה לסיגרות, אני לא... ולחמצן? אני זקוקה לחמצן. אה, אז מה יותר? חמצן. אוקיי, אז אולי, אז במה את יותר תלויה? בחמצן. אז למה את רוצה להפסיק סיגרות? נוסות לי את האיכות חיים שלי. וזה שאת צריכה כל הזמן לנשום חמצה? אין לי בעיה עם זה. במה זה הורס לך את ה... כי התרגלת. כן. יפה, אז תתרגלי גם לסיגרות. אני לא יכולה להתרגל לסיגרות. ואיך התרגלת את זה שאת צריכה חמצה? במה מגביל אותך הסיגרות, לדוגמה? תראי, כשהיית ילדה קטנה, אני כמעט בטוח שניסית לראות כמה זמן את יכולה לא לנשום. נכון? אולי. מה, לא עשית אף פעם ניסוי? לא בדקת? ניסית אולי. ניסית, מתחת למים, לא נושמת. לא חייבת לנשום. מוגבלת. את לא יכולה לצלול בלי החמצן, את מוגבלת. יש לך נכות. אבל היא קיבלת את זה, אמרת, זה החיים. קבלי את זה שאת צריכה סיגריות וזהו. מה דעתך? לא, אני רוצה להפסיק. למה, למה? כי אני הרגשתי את התחושה של בן אדם שלא מאשר. כן. זכיתי להסיק והרגשתי איזו תחושה. אבל, נכון, אבל אז גם הרגשת את התחושה הרעה אחר כך, את התחושה של הרצנות. גם את זה הרגשת. לא, אני חושבת שסתם לקחתי. סתם לקחת? לפני רגע אמרת שהרגשת. משהו לא... נכון, ואז, אז היא התחייבת סיגריה. למה? הרגשת שהסיגרה כאילו מרגיעה אותך. כן. זאת אומרת, חווית בעצם את מה שחווה בן אדם שלא מעשן. הוא חווה אומללות. אין לו לאיפה לברוח. נכון. נכון. עכשיו את צריכה לרחם על אלה שלא מעשנים. את אומרת, תראה איזה מסכן. אם רע לו, אין לו חמצן. אני לפחות נושם את סיגריה. תקשיבי, אני בסך הכל מוציא מתוכך את הסיבות שאת מעשנת. כן. אם לא תצליחי לתת לי תשובה למה שאני אומר, אז את תמשיכי לעשן. כי זה הסיבות שאת מעשנת. התפיסה הזאת היא זו שמגורמת לך לעשן.